פאשיניסטות, אני מקווה שעבר לכם יום נעים. אני עושה היום סרטון הול קצר מתמנון. אם אתם רוצות לראות מה קניתי, אז תשארו איתי. אז נכנסתי לתמנון כי חיפשתי גופיות. האמת היא שחיפשתי גופיות מאוד ספציפיות. לפני כמה חודשים נכנסתי וקניתי את הגופיות האלה. אני לא יודעת כמה אפשר לראות את זה כי זה בלבן, אבל זו גופיה מאוד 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 פשוטה, מחומר מאוד מאוד קל, בגזרה ישרה, מאחורה היא טיפה ארוכה, שזה מה שאני נורא אוהבת, כי הרבה פעמים גופיות הן קצרות מדי, ובמיוחד שיש לך קצת טוסיק וקצת קורבס ואת גם גבוהה, זה משמעותי. נכנסתי כדי לחפש את הגופיות האלה באופן ספציפי, קניתי אותן בעבר בשחור ולבן ורציתי עוד, כי נורא חם לי כרגע ובכלל רציתי גופיות כרגע, אז זה היה מה שחיפשתי. לא היו עוד הרבה, נגמרו, לקחתי אחת ב-3 ואחת ב-4, הארבע תלויה עליי באופן רפואי שזה נורא נורא כיף. זה מסוג הדברים שאני חורשת להם וזורקת, קניתי גם מלא. הם קוראים להם וסטים, אגב, באסוס, בתחילת ההתמחות שלי, וחרשתי להם, העניין הוא שכמו כל דבר לבן, זה בסופו של דבר נראה מזעזע, במיוחד עם היכולת שלי להתלכלך מכל דבר אפשרי. אז כשקונים אותם במחירים מאוד מאוד זולים, זה משתלם, והמחיר המקורי של זה, זה היה 30 שקל, ואני חושבת שזה עדיין היה 30 שקל כשקניתי. בסך הכל גופיה מאוד מאוד מוצלחת, קשה לראות אותה, אני יודעת, אבל זה גזרה ישרה, היא ארוכה, אין לי הרבה מה לומר על זה, חוץ מזה שהיא נורא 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 נעימה על הגוף. היא טיפ טיפה שקפקפה, אז אם אתם רוצות לשים מתחתיה חזייה אדומה, אולי תהיה בעיה קלה. אני בגדול לובשת אותה עם חזיות בצבע לבן או בצבע גוף, אז אין לי בגדול בעיה, או אפור אפילו. אבל כן, זו הייתה הסיבה שנכנסתי. אז כאמור, אחר כך גייסתי את אחת מהמוכרות, והלכנו לחפש גופיות בכל התמנון. האמת היא שהייתי קצת מאוכזבת, בדרך כלל נכנסת לתמנון וככה אני מוצאת דברים, מאוד מהר אני ממלאה סלסלה. ובמקרה הזה זה לא היה ככה, לצערי הרב. אבל כן מצאנו גופיות שדווקא אני מאוד מאוד אוהבת, אני פחות יכולה להשתמש בהן אם אני הולכת לעבודה לדוגמה, אבל זה 3 גופיות, שאחת בצבע לבן שהוא אפילו טיפ-טיפה שמנת, שחור והצבע הזהב מיוטד הזה, שזה בש פשוט ואני יוצאת נורא צהובה, גם הארון מאחוריי, גם החולצה, גם השמלה. בגדול זו גופיה מאוד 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 פשוטה, היא רפויה קצת למטה, יש לה פליסה כזה מסוים מבחינת המרקם שלה, אני מקווה שאפשר לראות את זה. במחיר המלא שלהם הם 40 שקל, מאוד מאוד אהבתי אותם, ואני שמחה שקניתי אותם, כי הבנתי שאחר כך הם נגמרו במלאי, הם נורא נוחות, הם נורא כלילות, עם שורץ או מכנס, הם עובדות ממש ממש מוצח לדעתי, וכן. אז האמת היא שכל העול הזה הוא בעצם טופים, אם אפשר לקרוא לזה, כן, ככה. הדבר הנוסף שהלכתי, כי באמת הייתי צריכה חולצות, ואני באמת צריכה לנקות את הארון שלי כבר ובאמת לפנות דברים ישנים. יש להם את ה-4x100, שזה מבטא שיש להם הרבה פעמים. חיפשנו שם קודם כל גופיות, יש חולצה אחת שאני מודה שעכשיו קלטתי שהיא כבר בכביסה, כי כבר שלפתי אותה לשימוש. אז אני אולי אשים פה תמונה שלי לובשת אותה, כדי שתוכלו לראות. אבל חוץ מזה, גם קניתי כאמור 4 חולצות. את החולצה הזאת היה גם ב-reverse, היה גם בלבן שחור. זו גופיה מאוד מאוד פשוטה, היא יחסית נצמדת לגוף, אני חייבת להגיד את זה, קניתי אותה במידה 4. בדרך כלל, אם אני לא מציינת אחרת, אני בדרך כלל קונה מידה 4 בתמנון. כבר יצא לי שקניתי משהו במידה 5, כי נורא אהבתי את זה וזה שוחה עליי, כי זה מלכתחילה גזרת אוברסייז. אבל החולצה הזאת היא באמת מאוד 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 אהבתי, אבל יכול להיות שהיא תהיה טיפה פחות שימשית שממש חם לי, בגלל סוג הבד, שהוא יותר סינתטי. זה מגניב, כי פתאום אני קולטת שזה גומי קצת בכתפייה הזאת. זה נקרא קאפ סליב למי שיודעת מה זה אומר, אבל אני מאוד מאוד אוהבת את זה. זה כמו גופייה עם טיפה שרוול גבולי כזה. חוץ מזה, גם קניתי חולצה שהיא ממש נעימה לגוף. היא ענקית, כי קניתי אותה במידה 5, לא היה אותה במידה 4. זה בסדר, אני חיה עם זה בשלום. והיא פשוט מנצנצת קצת, אני לא יודעת אם אפשר לראות את זה. כן, הנה. הבד נורא נורא קליל, הוא חצי שקוף. צריך לקחת את זה בחשבון. שוב, לא משהו עקרוני, כאילו, אני לא מרגישה שאני צריכה ללבוש משהו מתחת לזה. היא גם ארוכה מבחינת האורך שלה. ואני כאמור לקחתי מידה 5, אין לי מה לומר עליה חוץ מזה שהיא כיפית כזאת והיא נורא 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 נעימה, לפעמים הם נורא מצליחים עם הבדים שלהם. הדבר הנוסף שקניתי, החולצה הנוספת שקניתי, היא חולצה בצבע צהוב בננה. יש לי, אני חושבת שזה ברור שאני אוהבת צהוב, יש לי תקופות כאלה שאני מאוד מאוד אוהבת צהוב, הייתה לי תקופה שנורא נורא אהבתי אדום אדום וזה עבר. צהוב זה משהו שהולך ובא,
ועכשיו אני ספציפית נורא מתחברת לגוון הבננה. אז היא הייתה להם את החולצה הזאת שמאוד דיברה עליה, אפילו שהיא חולצה טי-שירט מאוד מאוד פשוטה. כתוב עליה, בוא נראה מה כתוב עליה, כבר שלא הספקתי לאכול. Do all things with love, הנה. זה נראה ככה. חולצה מאוד מאוד פשוטה, הטריקו הכי פשוט בעולם. הבד די נעים, הוא לא דקיק. אני חושבת שהוא, יש בו משהו סינתטי, אני מנסה לראות את הרכב. כן, זה 65 פוליאסטר ו-35 ויסקוזה. אני מאוד אוהבת אותה, אבל היא פצה בבננה. האמת היא שאמרתי שהעול הזה הוא כל אוטופים, אבל אז נזכרתי והסתכלתי בסקית, יהיו עוד שני פריטים שכל אחד מהם עלה 15 שקל, אני לא חושבת שיש אותם כבר עוד. הם היו איך שנכנסתי לכניסה, תמיד בסניף שלנו באשקלון, מצד שמאל וימין, יש מבצעים מאוד מאוד ספציפיים, של 15 שקל, 20 שקל, 10 שקל, לא, 10 שקל, לא חושבת שראיתי 10 שקל שם, אבל... זה קיים אגב בתמנון, כל אחת מהן עלתה 15 שקל וזה חציות, הן חציות קצרות יחסית, אני חייבת לציין את זה, לבשתי את זאתי כבר, שזה אומר שכבר לבשתי 3 פריטים מתוך ההול הזה, שזה מוצלח למדי, לקחתי אותם באקסטרה לארג', הייתי שמחה אם הייתה מידה אחת יותר גדולה, בעיקר בגלל האורך, זאת אומרת שזה מאוד מאוד גבולי מבחינת רואים תחת, לא רואים תחת, לא רואים את התחת שלי, זה בסדר, אפשר להתנחם בזה. אבל כן הייתי מעדיפה שיהיה קצת יותר מבחינת עמידה. חבל, כי זה לדעתי חצאית מאוד מאוד בסיסית, ודווקא הוציאו אותו בצבעים ממש מוצלחים. עוד פעם הצהוב בננה, שאני מאוד אוהבת. צחקתי, אמרתי, אולי אני צריכה ללבוש את זה ביחד עם הנעלי חרדל שלי, את החולצה ביחד עם החצאית הזאת, ובכלל להיות שמש זורחת. וגם הצבע החמרה הוא מאוד מאוד מוצלח לדעתי. אז אם תמנון שומעים את זה, תוציאו את החצאיות האלו, חצאיות מאוד בסיסיות. תוסיפו להם 2 סנטימטר אורך, תזכרו שתמיד מישהו רוצה לקצר, תמיד יכולה לקצר, אבל אי אפשר להוסיף בד. כן, אין פה כל כך what to let out. לפעמים יש תפור בפנים ואפשר to let out skirts, שזה משהו שהוא יותר שנות ה-60 כזה. אבל כן, בעיניי זה חצאית נורא מוצלחת, ב-15 שקל לא היה לי אפילו שאלה, העובדה שכבר לבשתי אחת מהם ולא יכולתי להתאפק להול, אומרת הרבה בעיניי. אז זה בעצם ההול שלי עשיתי בסביבות ה-200 שקל, כאמור אני ארשום למטה כי החשבונית לא בסקית כבר. אם אהבתם את ההול אל תשכחו לתת לו בלייק, כל הכישורים הרלוונטיים שלי יהיו למטה במדיה החברתית, בתיבת התיאור. עבר כל כך הרבה זמן מה שעשיתי את זה, זה כבר לא באוטומט. אם יש לכם הערות, תגובות, שאלות, אתם מוזמנות לכתוב לי למטה, אני קוראת הכל גם אם אני לא מגיבה, אני מאוד משתדלת אבל להגיב. וזהו, אם יש לכם הערות או דברים שאתם רוצות להגיד לי בקשר להול, כאמור אני גם מציינת את זה, אני מידה 46, אפילו לכיוון 48, ואני גבוהה גם, שזה גם איזשהו פקטור שצריך לקחת בחשבון, ואני בהחלט מוצאת בתמנון כבר הרבה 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 זמן, נראה דווקא שהם הולכים לכיוון של הגדלת המידות ולא הקטנת המידות, שזה שינוי מאוד מרענן בארץ, וכן, אני מאוד שמחה להגיד ששווה להיכנס לשם. אז זהו בנות, שיהיה לכם יום מקסים, אוהבת תמיד.